פרופסור שמואל אדלשטיין, שלום. שלום. כולם מדברים היום על אומגה 3, אומגה 3. במה בדיוק מדובר? אומגה 3 אלו הן חומצות שומניות, חיוניות, שהגוף שלנו אינו יודע לייצר אותן. המשמעות, שאנחנו חייבים לקבל אותן עם המזון. עכשיו, המזון שלנו דל בחומצות אומגה 3. המקורות העיקריים הם מקורות מדגי ים, מהאוקיינוסים, מהמים העמוקים, ולאחרונה אנחנו יודעים שיש אפשרות לקבל אותם בצורה צמחית. עכשיו, קוראים להם אומגה 3, מאחר ובפחמן השלישי של המולקולה, יש קשר כימי כפול. לא ניכנס לכימיה, אבל זאת המשמעות. יש גם חומצות שומן אומגה 6, שהמשמעות שבפחמן מספר 6 יש קשר כימי כפול, ויש גם חומצות שומן אומגה 9, שהמשמעות שבפחמן מספר 9 יש קשר כימי כפול. מה התפקידן של חומצות האומגה בגוף? חומצות האומגה 3 החיוניות האלה שהגוף לא יודע לייצר, יש להם תפקיד, יש להם מספר תפקידים, אבל התפקיד הבסיסי של חומצות האומגה 3 זה לבנות את מעטפות התאים. כל תא בגופנו עטוף בממברנה או בעברית מעטפת, והממברנה הזאת היא בעלת חשיבות מאוד גדולה בתפקוד של התא. היא ממברנה חצי חדירה, סמי פרמיאביליות, שחלק מהחומרים ייכנסו לתא, חלק לא ייכנסו לתא. כל מיני קולטנים של הורמונים, כמו הורמון האינסולין, שתפקידו להכניס את הגלוקוז לתוך התא, יושב על הממברנה הזאת. ואם הממברנה הזאת אינה תקינה במבנה שלה, תהיה בעיה עם התפקוד של התא. והחומצות האומגה 3 הן המרכיבות של הממברנות האלה. יש גם חלבונים, אבל החלק הארי של הממברנה שנותן לה את התפקוד ואת הנזילות שלה, את הפלואידיות, זה חומצות אומגה 3. עכשיו, אנחנו יודעים שיש חומצות אומגה 3 ממקור של דגים ויש חומצות אומגה 3 ממקור צמחי. מה ההבדלים ביניהם? תראו, ישנם בעצם, מדברים היום על שלוש חומצות אומגה 3. מדברים על חומצות אומגה שנקראות EPA ו-DHA, שמקורם ממקורות ימיים, ומדברים על חומצת אומגה 3 שנקראת ALA, שזה ראשי תיבות לחומצה Alpha Linolenic Acid, חומצה Alpha Linolenic. בהמשך הרעיון אנחנו נדבר עליה כ-ALA בקיצור. עכשיו, ה-ALA נמצאת אך ורק במקורות צמחיים. ה-EPA וה-DHA